וואו, אין מצלם. אני סיכלתי. אנג'ריקה. אנג'ריקה. יפה, יפה. סרגי, אתה מצלם? כן, שילמתי, תביא לי רצות. נו, תצלם עוד, את כל המחזה תצלם, זה נדיר. לא, ישנה, ישנה. תורידי את המשקפת שלה. תצלם. תצלם את זה. לא, אין צילמתי, את שוכלים את זה יותר. וואי, איזה יפה. מה אתה אומר? תקשיבו, הם מעלים את זה לעץ עכשיו. הם לא יכולים לעלות לעץ. תקשיבו, הם יעלו לעץ, היא תעלה את הטרף לעץ. לא, הם לא מעלים לעץ. נמרים מעלים לעץ. מה פתאום? כן. אה, זה לא נמר, זה צ'יטה? וואו. תצלם את זה, איזה מגניב. וואו. איזה יופי, תצלם את זה. תראה, הם לוקחים את כל זה. היא הפכה להם איזה שיצליחו להגיע לכל החלקים. צבי תומפסון, אוכלים. איזה יופי התמונה הזו. בעלם. זהו, מיקי.